הסוג של הדיבור הזה לסוג של דבר שאתה אומר משהו וזה מעודד להגיד עוד דבר. זה עדיף שיש מישהו שהוא מאזין מסור, שאתה יודע שהוא שומע כל מילה שאתה אומר, לפחות מקשיב ברצינות, אבל גם כשאני ככה עם עצמי פה, ואני עושה את זה רק כשאני עם עצמי אחרת, אני לא יכול לעשות את זה. ואין לי אשרם או איזשהו מקום שאני יכול להתבודד ולסדר מתוכו. ומה שאני יכול להגיד זה לא דבר שתכננתי אותו מראש. וגם ההכנה שלי לסדר, עדיפה שהיא תהיה קצרה ככל האפשר. וכשאני חושב על איזה דברים אני יכול להגיד, מה אני יכול להגיד, כי יש צורך להגיד, כי יש דחף להגיד, יש כוח להגיד. אתמול ובתקופה האחרונה בכלל, שנים, על גבי שנים, אני מאזין לתכנים שבאים באנגלית, כי בעברית אין שום דבר שאני יכול, שמושך אותי להקשיב לו. אני לא מוצא אמת בשפה העברית כמו שמשתמשים בה היום, ואני לא מוצא אמת בדוברים של השפה העברית. בגלל זה עקבתי והתחברתי לאנשים שמשדרים תכנים האלה באנגלית או בספרדית. אתמול אחת המדריכות הרוחניות שאני מקשיב להן, שהיא בחורה צעירה ואפשר להגיד מפותחת ומוכשרת מספיק כדי לצאת ולעזור לאנשים כמו שאני עושה באנגלית, ואני מקשיב לה כמו מדריכה רוחנית. והיא לא מדברת על דברים גדולים כל כך, היא מדברת על דברים יומיומיים, כאילו היום ככה וככה. אני לא אעשה את זה, אני לא עושה קריאה בקלפים ולא נותן ייעוץ. אבל אני אנסה לשדר לאותו תדר כללי שלא מדובר בו בעברית מעולם, ושלא ניסו אותו בעברית, לדבר אמת, זה דבר בלתי מתקבל על הדעת בעברית. השפה יותר מדי מובנית ויותר מדי משתמשים בה לתכנים של שקר והטעיה. וכל התכנים שאני שומע בשפה העברית והאירועים שאני נוכח שקורים בארץ לא אומרים לי שום דבר, חוץ מראים לי את העובדה שאנשים ממשיכים ומשכתבים או משדרים את אותו דבר שוב ושוב ושוב. אולי דוגמה הכי פשוטה זה החג, החגים, את החג. החג ומועד, מה המשמעות של חג ומועד, שאנשים כל כך חוזרים על זה. למשל, מה זה חג? זה מסתובב, זה חג סביב צירו. הוא חג וחג וחג, עוד חג ועוד חג ועוד חג ואותו דבר ואותו דבר ואותו דבר כל הזמן. ומועד, מה זה מועד? נופל. וכל פעם שיש מה שהם קוראים חג, זה קורה ביום שבדרך כלל זה ירח מלא או ירח ריח.
באמת, או שזה תחילה של איזשהו מחזור קטן או ארוך, או שזה הסוף שלו. אם זה הדבר הזה, אם אתם מאמינים שהדבר הזה הוא אמיתי, זאת אומרת שיש מחזוריות כזאת במערכת השמש של התחלות וסיומים, הפרקטיקה של החוג סביב צריכה ולמעוד, זה הדבר שקורה בסוף שעת החג, בגלל שאתה לא חווית את החוויה שיכול להיות שבאמת קורה. זאת אומרת שהירח והשמש והכוכב הזה והכוכב הזה נמצאים באיזשהו מבנה, שהמבנה הזה הוא משמעותי לך, אבל האירוע הזה נגנב ממך, כמו שקורה הרבה בעברית, בתרבות הזאת, שהוא נגנב והוא הופך לאיזה פרקטיקה שחוזרת על עצמה עם אותם שירים, עם אותם משפטים, שהיא מכסה והיא בעצם מעלימה ממך, היא לא מאפשרת לך להתחבר למה שבאמת קורה, מטעה אותך, מסיתה אותך, אותך. על מנת להפסיק את החוגה האינסופית הזאת שמתחררת ומסתחררת סביב דבר שאין בו שום דבר חוץ מחזרה על עצמו ולעיסה של אותם תכנים שוב ושוב, בני חורין, חופשיים אתם בדיוק, אתם יודעים כמה? אז הגיע הזמן להתחיל לדבר עברית באמת ולהגיד דברים אמיתיים. אז ככה זה זורם, וזה הסרט השני שאני מעלה, נראה מה יהיה הבא. אם אני אצליח לעשות 3 סרטים בסדרה, זה יהיה נחמד. אולי אני אגיע להגיד משהו יותר משמעותי.